תעשו ליד לראש ותמיד תעשו עוקב. תני חולה לכם בסוף תרחם. חולה כפיים. ואני רוצה לספר לכם סיפור שאני חולה עליכם. אני רוצה לספר, אני רק שתדעו. אז תדעו, שימו לב שאני חולה. אתם יודעים שפעם הייתי משחק כדורגל והייתי חולה על כדורגל. אני כל פעם משחק עם כדורגל. ועכשיו יש לי מישהי חולה עליו. היא לא עוזבת אותי, תגידו לה. אני אגיד לכם משהו, ועוד משהו קטן. וואי יף, בובי, בוא נחבק אותו שוב. אתם רואים אותו, הוא בוכה. הוא מסכנוש, הוא חמוד. טוב, תעשו לייק, תעשו הכל. טוב, עשיתי פעם, סיפור. תיקח, בוא ניקח. וואי, חברים, הנה רפאל החתיך. אתם רואים אותה. לא יודע. אבא, אני רוצה לרקוד לך ריקוד. טום כמה דמויות. ליטולי, יש מי ליטול, לילה. לא רוצה השיר הזה. נוני, וואו. טוב, תעשו לייק. עכשיו. לייק, אוקיי. תחשו על הראש. תעשו גם הקוקו-קקה. תעשו לעוד מישהו. הקוקו-קקה. מה יש לך גם? תעשו לייק. תחשבו לערוץ. תעשו הקוקו-קקה. טוב, תירשמו לערוץ, תפעילו את הפעמות ותרשמו על הערוץ של רפאל הקטן שפתחתי לו. הוא בטלפון שלי. הוא לא, זה לא שלה. זה כן שלי. אני מחוק אותך מהערוץ. מוכנים? אוי איפה? וואי חברים, אז לילה טוב, בוקר טוב, צהריים טובים, ערב טוב, תעשו לייק וביי.